בואו נדבר על הצלחה, והנה שלוש הערות על הצלחה. אחד, הצלחה יחסית. בשביל אחד, לקבל ציון עובר במבחן, זו הצלחה מסחרת. בשביל אחר, לקבל פחות מ-90 במבחן, כישלון חרוץ. בשביל אחד, להרוויח 10,000 שקלים, זה פסגת השאיפות שלו. בשביל אחר, אם הוא עשה באותו חודש פחות מ-50,000 שקל, הוא כשל. ולכן, אל תיתנו למישהו אחר לקבוע בשבילכם אם הצלחתם או לא. רק אתם תקבעו אם הצלחתם או לא. ההערה השנייה היא שכל אחד יכול להצליח, כל עוד הוא מודד הצלחה באופן ריאלי, וכל עוד הוא מוכן לשלם את המחיר. למדוד הצלחה באופן ריאלי, זאת אומרת לא להציב לעצמי שאיפות ומטרות שהן בלתי אפשריות. למשל, אני מאוד אוהב כדורסל. האם אני יכול להיות שחקן כדורסל ב-NBA? כנראה שלא. אבל מבחינה ריאלית, האם אני יכול להיות שחקן כדורסל יותר טוב מאשר אני במצב הנוכחי? בהחלט כן. כמובן שכדי להגיע להצלחה, אני חייב להיות מוכן לשלם מחיר. למשל, אם אני רוצה להיות שחקן כדורסל יותר טוב, אני אצטרך להתאמן בכדורסל. בזמן שאני מתאמן בכדורסל ומשפר את הכושר שלי ואת הכלייה שלי, אני כנראה לא אשחק במחשב, לא אהיה בטיק טוק, לא אלמד דברים, לא אעבוד, ארוויח פחות כסף, ואני חייב לקחת את הדברים האלה בחשבון ולאזן ולשקלל בין סדר העדיפויות שלי, כי תמיד הצלחה בתחום אחד תבוא על חשבון הצלחה בתחום אחר. ואם ההצלחה הגיעה בקלות ובלי מאמץ, האם באמת הצלחנו? חומר למחשבה. הערה אחרונה על הצלחה. יש לנו נטייה למדוד הצלחה בכסף או בציונים, אבל האם זה מה שבאמת מעיד אם הצלחנו או לא הצלחנו? ואולי הצלחה באה לידי ביטוי גם בהמון המון דברים אחרים? תחשבו על זה.